שלום לכם. קיבלתי 15 קילו של מקדמיה טריה, זאת אומרת, אגוזי מקדמיה. הייתי צריך כמובן לייבש, לשבור, להוציא בקצב מכל ה-15 קילו, קילו וחצי. ולכן, מה שהחלטתי זה לעשות נשיקות מרנג שמזמן לא עשיתי, עם קרם פטיסייר, בין השכבות, וזה אומר שאני אעשה בשני קוקוטים. אחד יהיה התחתית עם המרנג לייבוש, השני יהיה החלק העליון, ונכין קרם פטיסייר שידביק את שני החלקים יחד. לעבודה. לפני זה בעיה שכולנו נתקלים בה, ולא נתתי דעתה עליה. כאשר אנחנו מקציפים, מערבבים חומרים ואנחנו רוצים לחלק אותם, נניח, אני עושה עכשיו את הקרם פטיסייר, נאמר, ואני רוצה להשתמש רק בחצי כמות, ואני לא יודע כמה למזוג בחוצה, ולכן כדאי לשקול את הכלים עצמם, אם זה הקערה הזאת, או במקרה של קצפת, שזאת הבעיה הכי גדולה, אנחנו פשוט לא יודעים, אחרי שעשינו קצפת, כמה באמת נשאר בפנים. אז כדאי לשקול את המיכל ולרשום, כדי לדעת מה באמת נשקל הסיפון. במקרה שלי, צריך לשקול 920 גרם. יופי. ככה אני יודע שזה המשקל שלו, ואז אני יודע מה התכולה שנותרה, וזה חשוב מאוד. אני אצרף את הסוכר של הפטיסייר ועוד 300 סוכר של, או בעצם גם כן 240 גרם כוס תקנית זה 240. לא אגע, 300, אני משתמש ב6 ביצים וכאילו 50 גרם לכל ביצה, לכל חלבון, סליחה, לא ביצה, כל חלבון. כשאני עושה מרנג, בקצר פעמיים 240. הסוכר שלנו הוא טחון די דק, אבל אני רוצה לטחון אותו עוד יותר, אבל לא אבקת סוכר. אבקת סוכר, אני יכול לקחת קנויה ובזה לסיים את הסיפור. נכון, שמעתי 240 סוכר למרנג ו-6 כפול 50, יופי. טוב, השלמתי ל-300, יאללה. אוקיי, איפה המכסה שלנו? לא לשכוח לסגור את הפתח. נכון שיש מכסה, לא מכסה, אלא מין פקק כזה שבא עם המיכל, העניין הוא שהוא לא עוד מספיק שקית, הרבה יותר טובה. כשאנחנו מפעילים בצורה כזאת, התכולה מסתובבת, לכן אני מטה על הצד והסכין פשוט זורקת ביותר טוב את המוצר שאנחנו טוחנים. זהו, הסוכר טחון מספיק ונפצל את זה בחזרה ל-300 ו-240. אני בכל זאת אשבר את המקדמיה בפולסים. דרך אגב, מי שמשיג מקדמיה טריה, צריך לייבש אותה. אני אחרי זה הכנסתי לתנור על 120 מעלות למשך 5-6 שעות. והכלייה היא פשוט מופלאה. מה שקונים זה לא קלוי. כמו שאמרת, אני רוצה לדעת מה המשקל של הקערה, של ההקצפה, כי אני רוצה לחלק לשניים אחר כך את החומר. אחד הולך ל... זאת אומרת, שניהם יהיו מרנג, אבל התחתון, התחתית, יהיה עם המקדמיה, והחלק העליון אני רוצה להכניס לו קצת צבע, אז אני צריך לדעת את החלוקה לשניים. זה 512. יפה. עכשיו אני יודע בדיוק כמה ישקול לי הכל, אחרי שאני אקציף. טוב, נתחיל להקציף.
אין לי קרם טרטר, אותה אבקה שמופקת מקליפות של לימונים, של ענבים, סליחה, והיא ממצבת טוב את החלמון, את החל... אוקיי, אז יש לי פה שישה חלבונים, עכשיו אני מתחיל לטרוף אותם, על מנת לייצב בצורה טובה את החלבון, עדיף קרם טרטר, אותה אבקה שמופקת מקליפות של ענבים, לא בא לי לחפש אותה. האפשרות היא להשתמש או בחומץ או במעט, או בלימון, לא מעט, אלא בלימון. אנחנו מדברים על שישה חלבונים, משהו בסביבות רבע כפית. זאת חצי כפית. חצי ממנה להוסיף אחרי שהקציפה כבר מתחילה לעבוד. האמת שהגיע הזמן שנקנה מיקסר אלחוטי. כל פעם שוכח לחבר חוטים. יאללה. מכיוון שאני לא סוחט לימונים, אלא אני ממצה אותם, לכן יש להם בשר. ולכן, אז אני אסנן. לא רוצה את הבשר של הלימון פה. נעשה לי גושים. רואים אותו? כל התהליך נמצא בערוץ שלי ביוטיוב. בגדול, סכין פלסטי, מג'י מיקס, לימון שלם בלי קליפה. נסענו. מחית וניל בו חמוד. נו, אין זמן. מתכונים, אני לא קונדיטור, לכן אין לי מתכונים לסיפור הזה, אני מחפש באינטרנט. מצאתי, אני אוסיף את הקישור שלו אל הערוץ שלי לסרט. אין לו הרבה צפיות, יש לו בסביבות 400 מיליון, זה בסדר, זה קצת. בכל מקרה, הטיעון שלו זה שסוכר מוסיפים ממש בכפיות, לא בבת אחת, בכפיות, ובודקים בסופו של דבר אם יש לנו תחושה של גריין. אנחנו צריכים להגיע למצב שלא קיימת תחושה של גריין, ואז המרנג במיטבו. היות ואני מת על ביצים ואני מת מהריח שלהם, אני מוסיף כאן חצי מכסה של מי ורדים. כוח מדי פעם לגרוף את הקירות במהירות נמוכה, כן? וכמובן להוסיף את הסוכר ממש כפית כפית, לא בבת אחת. נגרוף את הכל שוב עד התחתית, כיוון שהמטריפה אסור לגעת בתחתית, ברור, או שהיא תשבר
או שמשהו יישבר. עכשיו אני בודק אם אני חש גרייניות. יש עוד ממש ממש טיפ טיפה. הרי לכם זהו, נקי. כן, זה יבדוק עם הלשון. טוב, נראה לי שאני יכול להרים את המיקסר כולו, אופה, זהו. אני אעביר עכשיו לקערה אחרת, על מנת שאני אוכל ממש לגרד מלמטה ולראות שהכל באמת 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 ללא סוכר. גלוי, זאת אומרת. יש לי קערה של מיקסר שסיים את דרכו, ואני שומר את הקערות האלה. למעשה, שני מיקסרים צריכתי להרוג של אותה חברה, ולכן אני יותר לא קונה מהם. לספר לכם איזה, לא רוצה. איפה החטלטול? היות ואני רוצה לשקול מחצית, לא עכשיו, אחרי שאני אעביר את הכל. לכן גם הקערה שקולה, אני יודע כמה היא שוקלת. מהבדיקה שלי שבדקתי בתחתית הקציפה עדיין יש מעט תחושה גריינית, ולכן אני אשתמש עכשיו במטרפה ידנית ולא אמשיך עם המג'ימיקס. כמו שאמרתי, הוא לא מגיע למטה. לא עם המג'ימיקס, איזה מג'ימיקס? עם הגורילה שלי. מג'ימיקס. אוקיי, אני יודע מה המשקל הקערה, כי אמרתי שאני רוצה רק את מחצית תחולת הקצף. מהתחושה שלי של תחתית הקצפה עדיין יש גרייניות מסוימת, לכן אעבוד עם מטרפה ידנית, ו כיוון שאני לא יכול להגיע למטה עם המקצף של הגורילה שלי. זהו, בדקתי 460 התחולה, 460, 230, זה מה שאני רוצה מפה. למה אני מחלק לשתיים? אני רוצה להוסיף צבע. אפס את המשקל. הצנטר מרעיש. כדברי המומחה, לא אני, דיר באלק מכיסא אוויר. יש לי פה קוקות עם נייר, כי אני רוצה להכניס פה את ה... בקיצור, אני רוצה את הפורמט של זה, נגיד כך. זהו, מכיוון שאני לא רוצה להפיל את המרנג, אז אני קודם אשים את התחתית. בערך כפית. תכף נסדר את זה. לא יתרסק, לא יתרסק. אני קצת נוקש. זהו, מתיישב לו. אני שם פה
דובדבנים מיובשים. אני לא אמרתי, אבל את המרנג הצבעוני אני לא שם על זה, אני עושה קוקוטים לחוד, כי אני שם ביניהם את הקרם פטיסרי. אני שם את המרנג עכשיו ולא שמתי קודם, ועליו את האגוזים ואת הדובדבן, אני לא רוצה להפיל אותו. זהו, נספיק לי בדיוק ל-45 קוקוטים. תלור 80 מעלות, 70-80 מעלות, עד שיתייבש לגמרי. שעות. ונעבור לשני. כאן אני מסדר את הקוקוטים. זה לא ליפול, יש תחושה שאני ליפול, מכיוון שכמות המרנג עכשיו נצטרת יותר גדולה, כי שלמה, לעומת קודם שרק שמתי סביב התחת בסיס, אז אני מכין גיבוי של עוד 4 ביצים. זאת אומרת, מבחינת המרנג העליון יהיו 10 ביצים, או 10 חלבונים. אני אוסיף את המרנג הקודם, כי הוא עמד זמן מה, ואני רוצה לחזק אותו, למרות שנראה נהדר. קירות תחתית אמרנו. נבדוק סוכרים. נהדר. נבדוק. כן, יש פין לצאת. כן, אין מה לדבר. נהדר. נתחיל להטעין. כן, יציב מאוד. פבלובה? ברור, איזו שאלה. ממש מתאים. נעשה את זה בשני מהלכים, כי ב10 חלבונים לא ייכנסו לתוך שקית זלות כזאת. אמרתי קודם, דרבה להכניס כיסי אוויר. מה שאני עושה, אני אדחוב לכאן מוט. אני לא ממלא עד למעלה מבחינת הסיבוב, אלא רק לפי הקוטר התחתון. בבקשה, אדוני. זהו. לתנור, לקומה עליונה, או יותר נכון, יותר גבוהה, לא עליונה, רק בטורבו. כי אני רוצה שעליון תחתון יקבל את אותו החום. פטיסר, קרם פטיסרי. יש לי פה כוס של סוכר, שזה 240. ואני אוסיף לכאן שליש. כן. שליש קורסו. נערבב אותו, יש הכל קורנפלור, לא יתחיל להתעופף. רואי? חלב 600. יופי, על האש. אני מוסיף את החלמונים. כן, 10, נכון. ונוסיף מי ורדים. לא לימון, כי הוא מקריש את החלמון. מערבב עד להטמעה מלאה. כן, יש לי מיקסר ידני, אבל התעמלות.
מרחית דבנים? בכל מקום היא נמצאת, מה יש לה? זהו. בכל זאת אעבור למטריפה המכוננת. כן, אחלה. לעומת הצבע הצהוב של החלמון. נעביר את זה עכשיו לקוסה עם מכסה מתברג, אבל נשים גם ניילון בפנים שלא יהיה אוויר, אחרת השכבה העליונה תתקשה, תקריש. נצילו רק את האוויר שתיישב יפה. תכנס בבקשה. אתה לא רוצה ככה, אתה תכנס ככה. זהו. מכירו. אני אכין עכשיו קצפת בטעם תפוז, קצפת בסיפון, וסוכר תפוזים. כלומר, קילפתי את הקליפה, לקחתי סוכר, טחנתי ביחד. עושים פה שתי כפות בינתיים. חצי ליטר של שמנת מתוקה. אני לא מחציף, רק מערבב. אם אני אקציף יהיה קשה להכניס את זה לדרך מסננת לסיפון. אין כזאת נוכחות חזקה, אז אני מוסיף כפית של לימון עם הבשר שלו. לטעום. נהדר.
סינון. אני אצק את זה עכשיו כמובן דרך מסננת. זהו, כל הפשיטים. אני אטען שני בלונים. למה פה? מה אתה? מה לא? מצחיק. כמובן הפוך, כי אנחנו רוצים שהגז יעבור דרך הנוזל. בצורה הזאת, הגז לא יכול ללחוץ את הנוזל כלפי מטה, הוא מתמקד באזור הזה ולא עשה כלום. מנערים ו... לפחות דקה, בין בלון לבלון. יותר אנחנו מנערים לפחות דקה. כל פעם אני אומר, לא לאפשר לאף אחד לגעת בבלון הזה. רואים שהוא משנה את הצבע, הוא פשוט כפול לחלוטין. הוא עלול להידבק ליד. בלון שני. כן, יוצא טיפת אוויר, ומעבר לזה. ניור טוב ונבדוק. אחלה, מצוין. אוקיי, אני משחרר את הנשיקות שיהיו למעלה. שלוש יחידות אני אעשה עם פטיסייר, שתי יחידות עם קצפת. יפה. נשים עכשיו קצפת לאט לאט. זהו, נהדר. כמובן, אני אכין פה עוד תחתיות, אבל הפוך, זה שאפשר יהיה לראות מה יש בהן. זהו. זה הכנוח. אז בהנאה בעצם עלה בדעתי שכדאי לפזר פה מקדמיה כדי שאפשר תהיה נוכחות של האגוז מטורף הזה במחיר. את זה לא קניתי, אבל מקדמיה קנויה היא לא עברה שום טיפול, לטעמי הרבה פחות טעימה מזאת, למרות שצריך להשקיע הרבה מאמץ וחשיבה איך לפצח אותו. יאללה, מספיק.